זה בהחלט מרשים. חזר! סוף סוף. בואו נראה מה יש לנו כאן. זבל. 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 או, זה יעשה אותי עשירה. בית הינשוף אחד, בית הינשוף אחד, בית הינשוף אחד, בית הינשוף הראשון, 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 כי קר לו, כי אני המכשפת ובעלות, ציידת המפלצות. עכשיו תוכל לספר זה פתטי. ייתכן שאני קטן, אבל בקרוב תחוש עם פחד כשאני אגלה לכולם קינג, עזוב את זה עכשיו. עזוב את זה עכשיו! לא, אני לא משחקת עכשיו. קינג! בית הינשוף שני, בית הינשוף האחרון, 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 בית הינשוף האחרון.